טוב חברים, אני רוצה להראות לכם בקצרה איך אני בוחר מניות ביום יום. אז קודם כל אני נמצא פה באתר של TradingView. אתם יכולים ללכת פה ל-TradingView בגוגל, פשוט נכנסים ל-TradingView ואז הולכים פה למעלה לעמודה של מרקטס, ופה למטה יש לנו סטוקס. ואני הולך פה בעמודה של הסטוקס לטופ גיינרס, אוקיי? טופ גיינרס זה המניות שעלו בהכי הרבה אחוזים באותו היום, ואני רוצה לחפש מניות שהם עלו בסביבות ה-25%, 23%, זה גם בסדר, לאזור ה-45%, משהו בסגנון הזה, אוקיי? אז בואו אני אראה לכם פה. ואני רוצה גם לחפש ווליום. נגיד, אם אני מסתכל פה, אני רואה שהמניה עלתה, אני רואה שפה יש לי פה את ה-change באחוזים, אני רואה שהמניה עלתה ב-20%, שזה לא מספיק לי, אבל אם אני מסתכל פה למעלה, אני רואה מניה שעלתה ב-23%, שזה כן בסדר לי, כי אני מחפש יותר בכיוון ה-25%, 23%. אז ה-23% זה בסדר לי. כשאני מסתכל על ווליום, אנחנו יכולים לראות פה ווליום, אני שנייה אעשה את זה בצבע אחר, בואו נראה. פה יש לנו את העמודה בווליום, אני אסמן אותה פה בצבע אדום פה למעלה. אני רוצה לחפש ווליום של לפחות מיליון, אוקיי? אני רואה פה ווליום של 1,800,000 כמעט, אוקיי? שזה בסדר מבחינת הווליום. ואני מסתכל על המרקט קאפ, אני רואה מרקט קאפ של מיליארד. אני מבין שזה לא מניית פני, מניה של $8. מה זה מניית פני? מניית פני זאת מניה שהמחיר שלה הוא בדרך כלל פחות $5, ושהמרקט קאפ של המרקט קאפ זה שווי חברה, הוא בין $1,000,000 ל-500,000,000, בין $1,000,000 ל-500,000,000, אוקיי? אני אגיד לכם מתי אני רוצה לסחור במניות פני. אני רוצה לסחור במניות פני מתי שהשוק בירידה. ואיך אני בודק מתי השוק בירידה? אני פשוט בודק לפי המדד ה-S&P 500. אפילו בואו נראה איך אני יכול לבדוק פה גם בטריידינג ויו. אני נמצא פה בטריידינג ויו, בואו נראה מה קורה היום עם ה-S&P 500. בואו נכתוב פה ספיי אפילו, זה ימצא לי את זה. אנחנו רואים פה S&P 500, ואני רוצה לראות אם ה-S&P בירידה או בעלייה. שנייה, בוא נראה את זה באחוזים. אני רואה פה למטה שה-S&P בעלייה יחסית קטנה, עלייה יחסית קטנה של 0.16%, אוקיי? 0.19 זה עדיין רץ כזה. אז אני מבין שרוב הסיכויים שהשוק יהיה בעלייה, אני אסתכל על זה גם במהלך היום. חשוב להבין, מתי שהשוק בירידה, מתי שה-S&P בירידה נגיד של 1%, 2%, רוב השוק יהיה בירידה כלפי מטה, אוקיי? כי שוק ההון מאוד מושפע ממדד ה-S&P. המניות ממש מושפעות ממדד ה-S&P, מדד ה-S&P כולל בתוכו את 500 החברות הכי גדולות מארצות הברית, והחברות, שוק ההון בכללי ממש מושפע ממדד ה-S&P אם הוא עולה או יורד, אוקיי? אז בואו נראה, ראיתי שה-S&P כרגע בעלייה, למרות שעכשיו הוא בעלייה חזקה, אבל סתם בואו נראה לכם, נגיד איך אני מוצא מניית פני. נגיד אפילו פה, אבל נגיד המניה הזאת לא מתאימה לי, אבל אני רק אראה לכם. קודם כל אני מסתכל פה, בואו נראה, מבחינת אחוזים אני רואה עלייה של 23.71%, פה ב-change באחוזים, אני אשנה צבע, אחרי זה אני מסתכל, המחיר הוא קצת גבוה לי, כי אני רואה שהמחיר הוא 6.73, אבל זה לפעמים אני יכול לקבל את זה, אוקיי? כי יכול להיות שזאת עדיין מניית פני, פשוט היא עלתה באותו היום, כמו שאנחנו רואים פה שהיא עלתה מבחינת אחוזים. אני מסתכל פה על הווליום, זה מה שאני לא רוצה לראות, אני רואה פה שהווליום הוא 416,000. אני בחיים לא אכנס למניה כזאת שהווליום פה שם הוא כזה נמוך, אבל נגיד מבחינת המרקט קאפ, מרקט קאפ זה שווי שוק, שווי של החברה, אני רואה שהשווי של החברה הוא 416 מיליון, שזה מתאים לי. אמרתי, מניית פני זאת מניה שהשווי שוק שלה הוא בין $1,000,000 ל-500,000,000, אוקיי? בואו נחפש אפילו עכשיו מניית פני שגם מתאימה לי מבחינת האחוזים. בואו נראה. בואו נראה אם יש משהו כזה בינתיים. לא, כרגע אני לא רואה פה מניית פני שהווליום שלה הוא מתאים לי. בואו נגיד ככה.
אני לא רואה מניית פני שהווליום שלה מתאים לי, אבל משהו אחד חשוב לראות על מה אני מסתכל. אני רוצה לחפש מניות שהטווח מחירים שלהם הוא בין $25, אפילו $23 אני יכול לקבל, אוקיי? הנה פה אני רואה $23, אני יכול לקבל את זה. פה גם $23, $24, $28. בעצם אני מסתכל בינתיים רק על הארבע מניות האלה, כי רק הן מתאימות לי. אוקיי, אם אני מסתכל על טריידינג ויו, יש עוד אתרים כמו וויבול, שזה יראה לי עוד מניות, אז אני אסתכל גם שם. מבחינת הווליום, בואו נראה מה מתאים לי ומה לא. אמרנו ווליום של לפחות מיליון. פה אני רואה ווליום של 10 מיליון, זה מתאים לי. ווליום של 300,000 זה לא מתאים לי, אני עושה על זה X. פה אני רואה ווליום של 400,000, זה לא מתאים לי, אני עושה על זה X. ופה אני רואה ווליום של 1,800,000 כמעט, אני מקיף את זה, אני עושה את זה בריבוע, גם את זה אני אעשה בריבוע. ובינתיים יש לי פה שתי מניות שאני יכול להסתכל עליהן. כשאני מסתכל על המרקט קאפ, אני רואה שהמניה הזאת בכללי, המניה הראשונה, היא מניה ממש יקרה. אני בדרך כלל אוהב לסחור במניות של $10, $5, פשוט מה שאני אוהב לסחור. אני פחות אוהב לסחור במניות של $100, כי אני לא יכול, כאילו, אני יכול לקנות שם מלא מניות, אבל אני פחות אוהב. וגם ככה אני מסכן הרבה מהתיק שלי, אני פחות ממליץ. הכל תלוי כמובן בכמה התיק מסחר שלכם. אוקיי, אני רואה פה שהמרקט קאפ גם הוא $33 מיליארד. מניית דוד של הרכבים. אוקיי, אני באופן אישי פחות אוהב את המניות האלה. אז בואו נסתכל על המניות פה למטה, אני רואה שהמניה היא $8, שזה מניות שאני יותר אוהב לסחור בהן. אני יכול לקנות גם הרבה מניות שם. ומבחינת המרקט קאפ, אני רואה שהמרקט קאפ הוא מיליארד, אני רואה שזאת לא מניית פני, אבל עדיין אני כן ארצה להסתכל על המניה הזאת ולחפש את אחת האסטרטגיות שלי, אוקיי? אז ככה בעצם אני בוחר מניות, עוד מעט אני אסתכל על המניה הזאת, מניית רובר, ואני אעשה לה ניתוח טכני ואני אראה אם היא תתאים לי עכשיו או במהלך היום לכניסה, אוקיי? אבל ככה בעצם אני בוחר מניות, וזהו, זה היה השיעור, ככה בקצרה, איך בעצם אני בוחר מניות.